שיר את הסיפור שהתחלנו בשבוע שעבר, מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. נזכיר בקצרה את מה שדיברנו ונמשיך בסיפור. היה החילוף בין הבן מלך, המלכה ומשרתת ילדו ביחד, והמילדת החליפה את הולדות. והבן מלך האמיתי גדל כבן שפחה, והבן שפחה גדל כבן מלך אמיתי. תודה רבה. ודיברנו על הנקודה, ודיברנו כבר שזה מרמז, הבן מלך האמיתי זה מרמז על הנשמה האלוקית שיש לכל יהודי, והבן שפחה זה הנפש הבהמית. ולעולם, בעולם הזה אנחנו נמצאים במלחמה בין הנשמה האלוקית ובין הנפש הבהמית. ומה שרבנו אומר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה, שהבן שפחה גדל בתחילת הסיפור, מי שמחשיבים אותו כבן מלך זה את הבן שפחה. ויש, היה פה חילוף. וכבר דיברנו על הנקודה הזאת, שרבנו, כוונת רבנו בזה, דבר מאוד עמוק. רבנו אומר שאצל האדם עצמו, אצל כל אחד מאיתנו, קודם כל האדם פועל בתוכנו, מתגלה בתוכנו הנפש הבהמית. ועל זה התורה אומרת, כי יצר האדם רע מנעוריו. את הנשמה האלוקית אנחנו מקבלים בבר מצווה. כך זה מובא גם בזוהר הקדוש, וגם רבנו ארי כותב את זה בספר שיקרא עץ חיים. שאת הנשמה האלוקית אדם מקבל בבר מצווה. עד שאדם לא מקבל את הנשמה האלוקית, הוא לא יכול להיות מחויב במצוות. כי עדיין אין לו את הכוחות הנפשיים והרוחניים לקבל על עצמו עול תורה ומצוות. לכן הילד הקטן פטור ממצוות. בדור שלנו הבר מצווה השתנתה. והיא מאוד אינדיבידואלית גם. יש כאלה שהבר מצווה שלהם בגיל 20, 22, 30, 35, כל אחד. ברגע שאדם מתחיל להבין, לדעת, מקבל את המתנה, להבין שיש בורא לעולם, והשם אמת, התורה אמת, זה הבר מצווה למעשה. עד אז, האדם מבחינת תינוק שנשבע, זה רק הנפש הבהמית, כי אדם לא יודע, אדם לא יודע את זה. וכבר דיברנו על הנקודה הזאת, שזה שהנפש הבהמית פועלת בתוכנו ומתגלה בתוכנו, לפני הנשמה האלוקית, למעשה זה סיבה שהמלחמה הרבה יותר קשה. המלחמה בתוכנו. מדוע? כי ככל שהנפש הבהמית יותר זמן פועלת בתוכנו, אנחנו יותר מתחברים ומתקשרים עם המקום הזה. כי זה, הנפש הבהמית זה כל העולם הזה, זה אנוכיות, זה תאוות של העולם הזה. וככל שיותר עובר זמן, אדם יותר מתקשר עם זה. ממילא, המלחמה גם הרבה יותר קשה אחר כך להשתחרר מהמקום הזה. וזה בעצם הסיבה של כל העבודה שלנו, כל המלחמות שכל אחד מרגיש בתוכו, זה בא מצד שהנפש הבהמית כבר עשתה קניין בתוכנו. והלב התרגל למציאות התאוות, התרגל למציאות האנוכיות של העולם הזה. אז לכן המלחמה היא מאוד קשה. לכן אנחנו כל החיינו אנחנו נמצאים בהתמודדות בין הטוב ובין הרע, שזה הנשמה האלוקית וזה הנפש הבהמית. אבל מצד שני, ודאי שאם הקדוש ברוך הוא כך עשה, שאדם יהיה 20, 30, 40 שנה, כל אחד לפי בחירתו, לא ידע מן האמת, אז הקדוש ברוך הוא גם יודע שעם כל זה, שהתנאי התחלה לכאורה, לא שווים, לא הוגנים, עם כל זה הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו יכולים להילחם את המלחמה הזאת. ועד רבה, אם אדם יודע בנפשו שהוא מאוד השתרש בנפש הבהמית, ובכל אופן הנשמה האלוקית מתעוררת, צריך לדעת יסוד מאוד גדול. סימן שהקדוש ברוך הוא יודע, יש לנו את הכוח, לכל אחד. מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ושם אותנו במקום הזה, סימן שהוא סומך עלינו. הוא יודע שיש לנו כן את הכוח להתגבר על כל המלחמה הזאת כנגד הנפש הבהמית. אבל כמובן שאנחנו צריכים את התורה ואת הצדיקים, בפרט את הצדיק האמת, שיורה לנו את הדרך. איך אנחנו מתמודדים עם מה שאנחנו צריכים להתמודד. ונגיד היבט שלא דיברנו עליו, עוד צד להתבונן על הדברים, מה בעצם גורמת לנו הנפש הבהמית. יש מושג שכולנו מכירים אותו, אבל צריך קצת להתבונן מה בעצם התוכן שלו המדויק. המושג זה נקרא תומה. עצם העובדה שאדם חי עם הנפש הבהמית גורם שיש תומה בלב. יש פה איזו שאלה גדולה. בעצם בוא נשאל את השאלה, מה זה תומה? מה בעצם הכוונה? המילה תומה, מה משמעותה? אם אנחנו נגיד מה שהפירוש הרגיל, תומה זה
עומק תאוות העולם הזה, אסורות וכן הלאה. לכאורה על זה יש קושיה. מדוע? כי יש לשון, אחד מגדולי גדולי המקובלים בכל הדורות, רבנו הרשש, כותב שיש תומעה בכתר די העולם האצילות. כולם תמאים על זה. איך יכול להיות, איך יכול להיות מושג כזה להגיד, עולם האצילות שהוא כולו אלוקות, כולו טוב, ועליו נאמר לא יגורך רע, שהיצר הרע לא יכול להגיע למקום הזה, זה לשון של רבנו הרי. איך אפשר להגיד שיש במקום כל כך גבוה, רוחני, שכזה מקום לכאורה כולו קודש, אלוקות, איך אפשר להגיד שיש שם בחינה של תומה? אז זה קושיה גדולה על שמקשים על רבנו הרשש, ואחד הצדיקים בני דורנו, הרב מורגנשטרן מירושלים, אומר שם הסבר נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר, מה זה המושג הכללי של תומה? לא מה שאנחנו מפרשים ביום יום, אלא המושג הכללי, מה זה תומה? אומר, תומה זה הסתרת פנים, זה איזושהי הסתרה. אומר, באמת, לכל מדרגות הבריאה, אפילו מדרגות הכי גבוהה, יש איזו בחינה של הסתרה. זה לא יצר הרע שמה, במקום הזה, חס ושלום, היצר הרע לא יכול שם לעשות שום דבר ולפעול שום דבר. זה מקום רוחני מאוד מאוד גבוה. אבל לפי בחינת המקום ההוא, אפילו שם יש איזושהי הסתרה ביחס לקדוש ברוך הוא. כי אין מקום בבריאה שאין הסתרה כלפיו. זה מה שכתוב בפתח אליהו, זה כל הבריאה, כולה נקראת חושך, אפילו כתר עליון, כך אומר אליהו הנביא בפתח אליהו, אפילו כתר עליון נקרא אוכמה כלפי אין סוף. אפילו עולם האצילות ויותר גבוה ממנו, כלפי הקדוש ברוך הוא, זה עדיין נקרא חושך. וכמובן כל זה באופן יחסי. התומעה, מושג התומעה זה הסתרת פנים. זה איזשהו מחיצה, איזה מסך שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן עבודתנו בעולם הזה כל פעם לברר עוד נקודה של תומעה. מה הכוונה לברר עוד נקודה של תומעה? עוד נקודה, יש לנו איזה פירוד מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו צריכים לברר את זה. בדורות שלנו, וזה מה שהצדיקים גילו לנו, שעיקר התומעה, נכון, התומעה למעשה בכללות היא מתחלקת לשתיים, בכללות, כמובן שבפרטיות יש הרבה בחינות, אבל התומעה מתחלקת לשתיים. מצד אחד זה עצם התאוות או תוקף התאוות הגשמיות של העולם הזה. זה גורם שאדם רחוק מהקדוש ברוך הוא, שאדם יש לו מאוד תאוות, אדם הוא יומם ולילה חולם על איזה עוגה שוויצרית, איזה עוגת קצפת שבאה מאוסטריה או משוויץ, יש כאלה שמקיימים, שיביתי עוגה לנגדי תמיד, חולמים על זה, רואים את זה בלילות וכן הלאה, רואים את זה. ברור לכולנו שזה גורם לריחוק של האדם מהקדוש ברוך הוא. קשה לאדם להתחבר עם הקדוש ברוך הוא שהוא כל היום חושב על איזה עוגה שוויצרית, איזה עוגת קצפת, אוסטרית, שוויצרית, זה תלוי לפי השיטות. הספרדים יותר אוהבים את אוסטריה, האשכנזים יותר את השוויצרית, זה הכל תלוי שם מהשורש של האדם. אז ברור שאם האדם נמצא בתוקף תאוות העולם הזה, זה ברור שזה גורם לאיזשהו ריחוק מהקדוש ברוך הוא. זה צד אחד של תומעה, שיש תוקף של תאוות של העולם הזה, וזה גורם לריחוק. אבל יש עוד צד שונה לגמרי במהותו, וזה שאדם יכול להיות באמת פרוש וקדוש וטהור מכל תאוות העולם הזה, ואין לו שום תאווה כבר מתאוות העולם הזה, ועדיין יש לו מסך וחציצה. ומה זה, מה זה המסך והחציצה שיכול להיות במציאות כזאת? כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. יש את העניין של הגאווה. הגאווה זה הסתרה רוחנית, יש הסתרה גשמית של תאוות העולם הזה, יש הסתרה רוחנית של גאווה. בדורות שלנו, תמיד כל אדם, כל דור צריך לעבוד על שתי הבחינות האלה, תמיד יש את שתי הבחינות האלה, אבל השאלה מה יותר בתוקף, על איזה בחינה יש, צריך לעבוד יותר בתוקף, האם על הבחינה של התאוות הגשמיות או התאוות הרוחניות, שזה הגאווה. אז מובא בספרים הקדושים, זה למעשה מהבעל שם טוב התחיל הגילוי הזה, שעיקר הבירור של הדורות שלנו זה דווקא עניין של ההסתרה הרוחנית, דווקא העניין של הגאווה, זה יותר הסתרה, אצלנו זה יותר הסתרה מהתאוות הגשמיות. לכן הצדיקים, בכלל, מהבעל שם טוב ותלמידי הבעל שם טוב, ובפרט רבנו, הרואים שמנחים אותנו בעצות אחרות מאשר היו בדורות שלפני זה. מדוע? כי הדורות שלפני הבעל שם טוב, אז עיקר העבודה שלהם זה היה לבטל ולהילחם כנגד התאוות הגשמיות. זה היה עיקר ההסתרה. ואילו בדורות שלנו, עם כל זה שברוך השם, יש לנו מספיק תאוות, לא שחסר לנו איזה שהם תאוות מתאוות העולם הזה, אבל עם כל זה, עיקר העבודה שלנו זה דווקא עניין של הגאווה. לכן הרבה יותר, הרבה פחות מדברים בדורות שלנו על עניין של
תעניות וסיגופים, כי תעניות וסיגופים זה המלחמה כנגד התאוות הגשמיות. אבל התבודדות ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא ולהכיר שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, זה כנגד הגאווה, זה ביטול הגאווה. לכן בדורות שלנו העבודה הרוחנית לעבוד על נקודת הגאווה, שזה על ידי התבודדות ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כי התבודדות ותודה לקדוש ברוך הוא זה מבטל את הגאווה. מה זה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא? להגיד תודה לקדוש ברוך הוא זה להכיר, זה לא כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, זה אתה עשית את זה. זה מכוחך. לכן העבודה שלנו בדורות שלנו הרבה יותר על הבחינה הזאת. אז כל זה הבירור של הבן מלך והבן שפחה, שזה הנשמה האלוקית והנפש הבהמית. בהמשך הסיפור, זה דיברנו על זה קצת שבוע שעבר, שזה יסוד מאוד מאוד גדול, שרבנו אומר גירשו את הבן מלך האמיתי. וכשהבן מלך האמיתי גירשו אותו, הוא מרגיש שגירשו אותו בחינם. הוא אומר, על מה ולמה גורשתי? אם אני בן מלך אמיתי, ודאי שלא ראוי לגרש אותי. ואם אני בן שפחה, אז גם לא ראוי לגרש אותי. מדוע? כי הוא אומר, מה אני רציתי? מה אני ביקשתי? לא ביקשתי שום דבר. תנו לי לחיות כבן שפחה. מה זה בעצם העומק של הדבר? עומק הדבר זה שאדם אומר, אם אני באמת בן מלך ואני נשמה אלוקית, תנו לי להיות בהיכל המלך, תורה, תפילה, קדושה כל היום. אם אתה יודע שהנשמה שלי בן שפחה שאני צריך תאהוב את העולם הזה, תן לי לחיות את תאהוב העולם הזה בשקט. מדוע פעם אני מרגיש שאני בן מלך, פעם אני מרגיש שאני בן שפחה, וגם מפה וגם מפה אני מקבל ביזיונות וכל הזמן מעבירים אותי צמצומים וקשיים והתמודדויות. ואז נוצר בתוכנו, בתוך האדם נוצר למעשה הקושייה, הקושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע השם עושה לי, מדוע מנהיג אותי כך וככה, הקדוש ברוך הוא? מדוע בעצם אני מרגיש שמגרשים אותי להסתפח בנחלתי, בנחלת השם? אומר האדם בעצם טוען טענה, זו טענה שקיימת בלב של כולנו. אם אני בן מלך ואני נשמה אלוקית, אז תן לי להיות בארמונו של המלך, תן לי להיות כל היום בקדושה. אם אתה יודע שאני בן שפחה, תן לי לחיות כבן שפחה. מה הקושי? הקושי זה ההתנדנדות. ההתנדנדות, פעם כך ופעם כך, כמו שרבנו אמר. בדורות שלנו פעם הלך, פעם גלח, פעם בן מלך, פעם בן שפחה. בשמונה בבוקר אדם רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, בעשר הוא רוצה לנסוע לתאילנד, אדם לא יודע מי הוא ומה הוא. אז כל זה הנהגה שהאדם עובר ביזיונות, עובר צמצומים, עובר הסתרות פנים, עד שהאדם לא מבין בכלל מה רוצים ממנו. שבוע שעבר דיברנו על זה, שההנהגה הזאת באמת יש לה שורש מאוד מאוד גבוה להנהגה הזאת, זה נקרא אלמא דאיטקסיא. זאת אומרת, אלמא דאיטקסיא זה העולם הנסתר, כוונת הדברים זה שיש הנהגה שהיא לא מובנת לנו. יש אלמא דאיטגליא זה דברים שאנחנו מבינים, יש אלמא דאיטקסיא זה דברים שאנחנו לא מבינים. מה אנחנו לא מבינים? אנחנו לא מבינים מה השם רוצה מאיתנו. מה זה הטלטלות האלה? ושבוע שעבר דיברנו על הנקודה הזאת, שבאמת יש בזה עניין מאוד גבוה, מאוד עמוק בדבר הזה, שלכל אדם מצד חטא אדם הראשון, הוספנו עם זה במשך הדורות, הוספנו על זה עוד קצת כמה דברים, אבל מצד חטא אדם הראשון, לכל אחד מאיתנו יש מרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה למעשה נוצר כתוצאה מחטא עץ הדעת עוברה. וזה מה שהפסוק אומר, לתאווה יבקש נפרד. לתאווה יבקש, יש תאווה ויש נפרד. האדם הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. פה צריך קצת להתבונן. מה זה הנפרד מהקדוש ברוך הוא? מה הכוונה שאחרי החטא נולד בתוכנו מקום שנקרא נפרד מהקדוש ברוך הוא? לפני החטא, האדם לא היה נפרד מהקדוש ברוך הוא, לפני שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע. האם האדם הראשון, לא הכיר שהוא נברא והקדוש ברוך הוא זה בורא ואין סוף, אין סוף עולמות ובחינות מפרידות בין בורא לנברא? האם אדם הראשון לא ידע את זה? ודאי שכן הוא ידע, ודאי שהוא ידע את זה. כתוב בזוהר הקדוש שבשעה שנברא אדם הראשון, אז הוא היה כל כך גבוה האדם הראשון, הוא היה כלול, נשמתו הייתה כלולה מ10 ספירות דעולם האצילות. ואז המלאכים, הוא היה כל כך גבוה עד שהמלאכים, המלאכים הגדולים ביותר חשבו שהוא הקדוש ברוך הוא בעצמו. הוא כל כך העיר עד שהם חשבו שהוא הקדוש ברוך הוא. ואמרו לאדם הראשון, רצו לומר לפניו קדוש קדוש קדוש. לקדש את שמו, חשבו שזה הקדוש ברוך הוא. האדם הראשון שראה את זה אמר להם, לא, אל תיתו.
אני לא, אני נברא כמוכם. בואו נשתחווה ונברכה, בואו נשתחווה ונכרעה ונברכה לפני השם עושנו. גם אני וגם אתם כולנו נבראים, בואו נשתחווה לפני הקדוש ברוך הוא. אליו אנחנו צריכים להתבטל. לא אתם אליי, אלא אני ואתם ביחד צריכים להתבטל אליו. זאת אומרת שבעצם כבר לפני החטא, אדם הראשון רואה שבעצם מבין, משיג, אני נברא, הקדוש ברוך הוא זה בורא, אני נפרד ממנו. אם כך, מה זה הנפרדות שנולדה כתוצאה מחטא אדם הראשון? מה בעצם התחדש בעקבות החטא שנקרא לתאווה יבקש נפרד? שלפני החטא אדם הראשון לא נקרא נפרד, אחרי החטא אדם נקרא נפרד, ואדם הראשון כבר מיד הבין, עכשיו 6,000 שנה אנחנו נפרדים, 6,000 שנה צריכים לתקן את הנפרדות הזאת. מה ההבדל, במה שהיה לפני החטא לבין מה שקרה אחרי החטא? אז יש פה נקודה מאוד עמוקה, גם לפני החטא האדם הראשון יודע את מקומו, הוא יודע שהוא נברא והקדוש ברוך הוא זה בורא. מה שנולד אצל האדם הראשון אחרי החטא, באדם הראשון וכל הנשמות, כי כולנו היינו כלולים בו, הנפרדות זה אי הסכמה או אי הסכמה שלמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מאז אנחנו לא מסכימים לגמרי עם הקדוש ברוך הוא. אפילו אדם ברוך השם ירא שמיים, מאמין, מתפלל, מתבודד, עם כל זה אומר הקדוש ברוך הוא בסדר, אין מה להגיד, הקדוש ברוך הוא טוב, הוא מיטיב איתנו, אבל להגיד לך את האמת, זה לא ב100%. לא, זה לא ב100% הקדוש ברוך הוא בסדר. אז אמרתי זה לפני כמה ימים, מישהו אמר לי, איך אתה יכול להגיד כזה דבר? אני אומר לך שהקדוש ברוך הוא לגמרי בסדר. אמרתי לו, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא בגמרי, בסדר, אני לא מתווכח איתך, חס ושלום, אתה יהודי, מאמין, קשר, אתה אומר את האמת, אבל אני רוצה לשאול אותך רק שאלה. ברוך השם, היהודי הזה, יש לו כמה וכמה ילדים, ואני יודע את המצב הכספי שלו, אמרתי, אני רוצה לשאול אותך את השאלה, אבל תגיד לי באמת, מעומק הלב שלך, אם היית מקבל כל חודש עוד 2,000 שקל, לא היה יותר טוב? מה אומר אותך יותר טוב? אמרתי, עכשיו מי לא נותן לך את 2,000 שקל? אז הוא חשב, הוא אמר לי, תשמע, את האמת הקדוש ברוך הוא. אז אם היית יכול לייעץ לקדוש ברוך הוא לשפר את ההנהגה בבריאה, לא היית מייעץ לו שיתן לך עוד 2,000 שקל? הוא אמר לי, כן. זאת אומרת, ומה יותר טוב? בלי 2,000 שקל או עם 2,000 שקל? הוא אמר, תשמע, עם 2,000 שקל יותר טוב. אמרתי לו, תראה איך שבלב אתה לא מסכים שהקדוש ברוך הוא ב100% בסדר. אתה אומר, ב98% הקדוש ברוך הוא בסדר. אבל באמת יש מקום לשפר את ההנהגה. שהאישה תהיה קצת יותר רגועה, זה שיפור קל בהנהגה. לא בקשר שם עולמות. רק שתן לאישה קצת יותר רגועה, שהילדים קצת יהיו יותר רגועים, נינוחים. אבל אני צריך ילד היפראקטיבי, אני צריך לתת לו רטלין. אם הייתי, הילד יותר רגוע, היה יותר טוב. אז זה ה2% של כל עבודת האמונה שלנו. זה הנפרדות. מתי נולד בתוכנו הנקודה הזאת, שהבריאה לא ב100% בסדר אחרי החטא. זה הנפרד. הנפרד זה התחושה הפנימית שהקדוש ברוך הוא בסדר. הוא טוב, הוא מיטיב, כתוב ברמח"ל שהוא כולו טוב, אבל באמת יש אחוז אחד. אני לא אומר שהוא לא חס ושלום, אני מאמין בו, אין עוד מלבדו, אני אומר לו תודה, אבל אחוז אחד הייתי משפר. העבודה שלנו כל החיים זה לתקן את האחוז הזה. לדעת שגם באחוז הזה הוא כולו טוב. אז זה, איך אנחנו מתקנים את זה? אז הבן אומר, הקדוש ברוך הוא מוביל אותנו למציאות שאנחנו לא מבינים. בזיונות, צמצומים, קשיים, התמודדות שאנחנו לא מבינים מה רוצים מאיתנו. זה מעל מדי התקסיה. נסתר מהבנתנו ההנהגה הזאת. ושם, במקום הזה, אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אף על פי שאני לא מבין, כל מה שאתה עושה הכל לטובה. 100% אתה בסדר. לא ב98% אתה בסדר, אלא כל העבודה שלנו זה לתקן את ה2% האלה. גם כל הביזיונות, הצמצומים. ואם נתבונן בזה, כמה קשה לתקן את המקום הזה. אין דבר יותר קשה לתקן מאשר את ה2% האלה. ה2% האלה זה המריבה שלנו כל החיים. למעשה, כמעט כל המציאות שלנו עומדת על הבירור הזה של ה2%. עכשיו הייתי אצל מישהו, סיפר לי, הוא בא לבקר איזה יהודי שהוא מכיר אותו הרבה שנים, יהודי מאוד מאוד מבוגר, מעל גיל 90, ואותו יהודי המבוגר היה כועס על כל מי שרק היה מעיז להתקרב לדרך התורה. אחד הנכדים שלו חזר בתשובה, זה היה ממש האסון המשפחתי אצלו, שאחד הנכדים חזר בתשובה. אבל ברוך השם, עם השנים הוא קצת התרכך, הגיל עושה את שלו,
אז סיפר לי, עכשיו הוא סיפר לי, לפני שהגעתי, אמר לי, לפני שבועיים הייתי אצלו, אצל אותו יהודי, הוא בן 90 פלוס, הוא אמר לי, ככה אמר לי, הוא אמר, פתאום אמר לי מילה, הוא אומר, אתה יודע, אני עשרות שנים פשוט כעסתי על הקדוש ברוך הוא, והוא כעס עליי, ואנחנו היינו ברוגז, לא השלמנו אחד עם השני. הוא אומר, עכשיו אני קצת מתחיל על זה, אולי אני אעשה איתו שלום עכשיו. אז סיפרתי, אמרתי לאותו יהודי, זה דבר נורא. אין יהודי שלא מאמין בקדוש ברוך הוא, אין כזה דבר. הוא יכול לצעוק משהו צועק, אנשים מדברים מהמדמה, זה ברור המדמה שלהם. אז הם אומרים, לא משנה, נגד התורה, נגד השם. אבל בפנימיות, זה בעצם השורש, זה הכעס על הקדוש ברוך הוא. למה אתה מנהיג אותי כמו שאתה מנהיג אותי? זה כל הנשמות בעצם עוברות את הבירור הזה, רק כל אחד במקומו. וכל אחד זה בחינה אחרת לגמרי. אבל כל אחד ממקומו עומד, עובר את הבירור הזה. לכן העבודה שלנו זה מה שקיבלנו, מקבלים את הכוח מרבי עקיבא. כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. הכל, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל, לא ב-98% בסדר, אלא ב-100% בסדר. כל ההבדל זה באחוזים. זה כל העבודה שלנו, זה לבטל את ה-2% האלה. זה העבודה שלנו כל ימי חיינו. אז זה מה שרבנו אומר במעשה, שהבן מלך הלך לתאוות העולם הזה מחמת שהיה לו קשה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש שיחה בשיחות הר"ן, אז רבנו אומר כך, אומר, לב נשבר, שאדם מצטער, מתבייש, מתחרט על המקום שבו הוא נמצא, אז רבנו אומר, זה לב נשבר, ורבנו אומר, לב נשבר זה כולו קודש. אבל רבנו אומר שם, אבל עצבות זה לא מצד הקדושה, זה מצד הטומאה. ורבנו אומר, וזה יש כחוט השערה בין לב נשבר לבין עצבות. בברסלב, הרבה פעמים שאלו את השאלה, תמיד היה בירור, הלכה למעשה, מה ההבדל בין לב נשבר לבין עצבות? רבנו אומר, לב נשבר כולו קודש, עצבות זה צד הטומאה, וזה כחוט השערה, אז מה ההבדל בין זה לזה? איך נבדיל בין הלב נשבר לבין עצבות? למעשה, הנקודה היא, שלב נשבר אדם, מצטער על המקום שבו הוא נמצא. הוא מרגיש את הריחוק שלו, אולי את הצמצום שלו, את הקשיים שעוברים עליו, זה עושה לב נשבר. ורבנו אומר, וזה כן בסדר, זה בסדר גמור, אדרבה, שאדם מצטער על המקום שבו הוא נמצא, הוא רוצה להתקרב יותר, הוא רוצה יותר רוחניות, וזה טוב מאוד. אז הלב נשבר זה מידה קדושה. אבל מה צריך להקפיד מאוד שזה יהיה? שיהיה לנו לב נשבר, שנצטער על הריחוק שלנו מהקדוש ברוך הוא, אבל בלי כעס והקפדה עליו. ברגע שאדם נכנס כעס והקפדה על הקדוש ברוך הוא, למה נמצא במקום הזה? זה העצבות. זה מה שרבנו אומר. כל ההבדל בין הלב נשבר לעצבות, אם יש הקפדה על הקדוש ברוך הוא, אין הקפדה על הקדוש ברוך הוא. ההקפדה מולידה עצבות, וזה צד הטומאה. אבל ברגע שאדם יודע, השם ב-100% טוב, הוא בוודאי טוב איתי. אני רחוק, לא משנה עכשיו למה, בגללי תיקוני הנשמות, סוד, לא משנה. אבל בוודאי, גם שאני רחוק, הקדוש ברוך הוא לגמרי בסדר, והוא טוב השלם. ברגע שאדם מרגיש את זה, מהמקום הזה, זה לב נשבר וזה כולו קודש. לכן זה העבודה שלנו, זה הבירור שלנו. והרבנו אומר, והבן מלך, כל התיקון שלו מתחיל מהנקודה הזאת. כלומר, התיקון שלו מתחיל לברר את זה. ככל שאנחנו זוכים יותר לעבוד על הנקודה הזאת, אז אנחנו מבטלים הרבה מציאות הרע. כי זה שורש בעצם, זה מה שכתוב בפסוק, לתאווה יבקש נפרד. מי מבקש את התאווה, כפי הנפרדות באדם, כך האדם נופל לתאוות. זה היה באטליה, זה גורם את זה. הנפרדות היא גורמת את התאוות של העולם הזה. ממילא, אם זוכים לעבוד ולתקן את הנפרדות, ולתקן את הנפרדות זה לקבל ולהסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וכמובן שזה אין סוף עבודה יש בזה. יותר בלב שמח, יותר באהבה, יותר להסכים עם זה בפנימיות הלב, ממילא אנחנו זוכרים לתקן את התאוות המיותרות של העולם הזה. כי זה תלוי זה בזה. איך אנחנו מתקנים את זה? מהי עבודתנו? דבר ראשון, יסוד ראשון זה ללכת עם המהלך של רבי עקיבא. כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. לעבוד על הנקודה הזאת. נקודה שנייה, זה למעשה, יש לנו מצווה, שהמצווה אולי הכי תדירית בחיינו. פעמיים ביום. ביום, פעם אחת ביום, פעם אחת בלילה. קריאת שמע. קריאת שמע זה למעשה יסוד כל האמונה שלנו. נתבונן במצוות קריאת שמע. יש עניין מאוד גדול בכלל בברכות, בתפילות, לשים לב, להתבונן בעצם מה אנחנו אומרים.
כי בכל דבר יש תוכן מאוד עמוק, יש תורות שלמות, חוכמות גדולות מאוד, בכל דרך שיחה עם הקדוש ברוך הוא. בפרט אם חז"ל תקנו לנו את זה, ודאי שיש בזה דברים מאוד מאוד עמוקים. נתבונן, לרגע אחד נתבונן, בעצם מה זה, מה אנחנו אומרים בקריאת שמה? שמה, זה מחולק לשלוש חלקים. שמה ישראל, השם אלוקנו, והשם אחד. בוא נתבונן בעצם מה אנחנו אומרים. שמה ישראל, אנחנו פונים אל עצמנו, לכל נשמות ישראל, להתעורר, להקשיב למה שאנחנו הולכים להגיד עכשיו. אז זה שמה ישראל. השם אלוקנו, מה זה השם אלוקנו? בגמרא, בשולחן ערוך, מה כתוב? הוא בעל הכוחות כולם. הקדוש ברוך הוא בעל הכוחות כולם. בוא נתבונן, מה זה אומר שהוא בעל הכוחות כולם? בעצם, זה השם אלוקנו, השם אלוקים, זה בעל הכוחות כולם. מה הכוונה? בפשטות, בצורה הפשוטה, יש מלך שהוא מלך מלכי המלכים, הוא שולט, בורא, מהווה, מנהיג את כל הבריאה כולה, אין שום כוח, שום מציאות, שום פעולה בכל הבריאה, מהמקום הגבוה ביותר עד המקום הנמוך ביותר, שזה לא בא מכוחו של הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. אם זה תנועה של נמלה, אם זה חלליות, אם זה גלקסיות, אם זה סער או הוריקן, לא משנה. כל דבר בעצם זה כוחו של הקדוש ברוך הוא. הוא מנהיג את הכל. זה הכוונה, הוא האלוקים. או השם אלוקים, זה הכוונה. שכל הכוחות בבריאה, כל מה שאנחנו רואים, חווים, ברוחניות, בגשמיות, בעולמות רוחניים, בעולמנו, הכל זה בעצם הכוח שלו. זה השם אלוקנו. ובאמת, כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, יש עוד דבר. יש בזה בעצם עוד מסירת מודעה, עוד איזה מקום להתבונן. כי אם אנחנו רוצים לבטל את כל הבריאה לקדוש ברוך הוא, מספיק שנגיד השם אלוקים, או השם הוא האלוקים. למה אנחנו אומרים אלוקנו? בעצם אנחנו מגלים פה, עוד גילוי. אלוקנו זה מתייחס אלינו. זאת אומרת, אנחנו אומרים שהוא בחר בנו, עם ישראל, מכל העמים. אנחנו תכלית הבריאה. לכן המלכות של הקדוש ברוך הוא מתייחסת אלינו באופן מיוחד. כי באמת כל הכוחות מתבטלים אל הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו אומרים אלוקנו, אנחנו מייחסים אותו אלינו. זאת אומרת, אנחנו בעצם מגלים פה, שגם אנחנו מגלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא עלינו. הוא המלך שלנו. ומה עם השאר? הוא מלך כל הבריאה, אבל אנחנו גוי קדוש, עם כהנים. אנחנו בעצם, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ואנחנו אומרים את זה בבוקר, אשר בחר בנו מכל העמים, בברכות התורה. אנחנו אומרים את זה. למעשה כל זה כלול במסירה, בגילוי דעת, במסירת המודעה, השם אלוקנו. אז ביטלנו את כל הבריאה לקדוש ברוך הוא. כל הכוחות זה הם. מכאן גם נבין, אלוקים זה הכוחות שפועלים בבריאה. לכן אנחנו מדגישים, השם הוא האלוקים. מה הכוונה השם הוא האלוקים? כל כוחות הבריאה זה הכל ממנו. מכאן נבין גם מדוע התורה אומרת, קוראת לעבודה זרה אלוהים אחרים. כי זה לא מובן. איך שם קדוש שאסור למחוק אותו הופך להיות שם של עבודה זרה ושל תומה? זה קושיה גדולה. מדוע התורה אומרת כל העבודה זרה, איך היא נקראת? אלוהים אחרים. מדוע? כי כל השורש של העבודה זרה ושל הכפירה זה להפריד בין השם, שם הוויה י' כ' ו' כ', לאלוקים. האלוקים, הכוחות נפרדים ממנו. ברגע שמפרידים את שם אלוקים משם הוויה, מה הכוונה? כלומר, יש כוחות בעולם, יש כוחות בבריאה, הם לא תחת מלכות השם. לא הקדוש ברוך הוא אחראי עליהם. ואז זה מיד הופך להיות עבודה זרה. לכן, מי הכוחות שפועלים בבריאה, שזה שם אלוקים, זה הופך להיות אלוהים אחרים, זה עבודה זרה. אז למעשה, שאמרנו, השם אלוקנו, גילינו, אין עוד מלבדו. הכל הבריאה זה הכל הוא. אני מרים יד זה הוא. נמלה הולכת זה הוא. חללית אפזה זה הוא. הכל זה הוא. לכאורה, פה מתעוררת השאלה, אם כך, למה אנחנו אומרים השם אחד? בשביל מה אנחנו צריכים להגיד השם אחד? הרי בשם אלוקנו ביטלנו, הכוונה, חיברנו את כל הבריאה כולה, הכל למציאות השם, למלכות הקדוש ברוך הוא. האם כך, למה אנחנו צריכים להגיד השם אחד? בשם אלוקנו זה כלול שהוא אחד יחיד ומיוחד, מלך מלכי המלכים שעושה ופועל ויוצר את הכל ומהווה את הכל. מה צריך להגיד עוד את השם אחד? לכאורה זה מיותר. מה אתם אומרים? לא, ברור שלא, זה ברור שלא, כי אחרת התורה לא הייתה כותבת את זה. אבל השאלה, מה לא מיותר פה? ואחר, אני לא מבין את התירוץ. אני לא מבין את התירוץ שלך. אני אגיד גם לא, למה לא. אנחנו, בעצם, במושג הזה, השם הוא האלוקים, או השם אלוקנו, זה בעצם מה התוכן של הדבר? מה התוכן? יש מלך מלכי המלכים.
שהוא רם וניסה מעל כל הבריאה, וכל הבריאה בעצם נפעלת מכוחו, מתאווה מהמציאות שלו, ואין עוד מלבדו. למה יש פה פירוד? בעצם, אנחנו מבטלים את כל הבריאה למלך אחד. אז לכאורה, למה שנגיד שיש פה פירוד? זה קושייה גדולה מאוד הדבר הזה. אחרי הכל, תראה, אדם הראשון לפני החטא, שלא היה שום חסרון, אומר, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה, לפני השם עושינו. אנחנו צריכים להשתחוות לו, זה כך ראוי, הוא הבורא, אנחנו נבראים, אנחנו צריכים להתבטל אליו, זה ראוי שאנחנו נתבטל אל הקדוש ברוך הוא, אז עד רבה, בשם אלוקינו, אנחנו מתבטלים אליו. אין לכם נמי, נו, אז זה באמת כך, אמרנו שנפרדות שמכירה שהוא את המלכות שלו בשלמות, זה לא נפרדות. אבל אני אגיד לכם מה עומק עומק הדבר, באמת, זה באמת נקודה עמוקה. אחרי שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא עושה, יוצר, בורא, מעציל, מהווה את כל הבריאה כולה, עדיין יש איזה שאלה לשאול פה, הוא עושה הכל, מסכימים, בשם אלוקינו הוא עושה הכל, האם כל מה שהוא עושה, הכל הכל הכל, הכל לטובה? אולי יש, כמו שאמרנו קודם, ב-98, אתה יודע מה, בוא נהיה חזקים באמונה, 99%, אתה יודע מה, 99.5% באמת הכל לטובה. יש אחוז אחד, 2,000 שקל, האישה רגועה, ילד לא צריך רטלין, שהיה יותר טוב. החצי אחוז הזה, זה השם אחד. הבירור של השם אחד. השם אחד, לגלות אחד יחיד ומיוחד, כבר גילינו בשם אלוקנו. אבל לגלות שכל מעשיו, בכל ה-100%, לא ב-99%, אלא בכל ה-100%, הכל לטובה, זה השם אחד. המילה אחד, שימו לב, יותר צריך להביא ראיה לזה, שהמילה אחד לא מתייחסת לזה, לא מגלה שהוא אחד, אלא שכל מעשיו לתכלית אחת, ומה היא? הכל לטובה. שימו לב, זה לא פשוט, כי בדרך כלל שאומרים השם אחד, יותר מייחסים את זה שהוא רק אחד, לא שתיים. אבל באמת, נכון שגם זה קיים פה, אבל עיקר החידוש של המילה אחד, זה לא שהוא רק אחד, אחד יחיד ומיוחד, שזה נכון, אבל כבר בשם אלוקנו ביטלנו את הכל למציאות אחת, לשם הוויה, מלך מלכי המלכים. השם אחד בא לגלות שכל מעשיו של האחד, זה גם לתכלית אחת. ומה היא? הכל לטובה. ואין שום דבר שיוצא מגדר שהכל לטובה. עכשיו, לכאורה, תקשו עליי, אתם לא תקשים, אז אני אקשה. מה? מה? זה ביטול הנפרדות. אתה לא רוצה להקשה. בסדר. אז בסדר, אתה לא רוצה להקשה, אני אקשה עליי. אבל אני אקשה בשביל להביא ראייה. הרי לכאורה, בפשט הלשון, פשט הלשון, ולכן גם הרבה טועים בזה, פשט הלשון, בצורה פשוטה, המשמעות השם אחד, באמת, רע להגיד שהוא רק אחד יחיד ומיוחד. באמת זה פשט הלשון. אמנם אמרנו זה כבר בשם אלוקנו, כבר אמרנו את זה, אבל להסביר שהשם אחד הכוונה לתכלית אחת, צריך להביא ראיה לדבר. הגמרא אומרת, רבנו כותב את זה בתורה ד' בליקוטי מוהר"ן, הוא מביא למעשה לשון של הגמרא. הגמרא אומרת, היום מברכים על הטובה, הטוב האמיתי, לעתיד לבוא, ועל הרע מברכים דיין האמת, לעתיד לבוא מברכים הכל הטוב והאמיתי, שנאמר, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, וכי יעיד נלב אחד, ועכשיו הוא לא אחד, אלא אומרת הגמרא, היום מברכים על הטובה ברכה אחת, ועל הרע ברכה אחרת, ולעתיד לבוא, מברכים רק ברכה אחת, הטוב והאמיתי, אז נשיג השגה שלמה, שהכל הוא טוב. שימו לב, כשהגמרא דורשת את ההשגה שתהיה לעתיד לבוא, שבכל 100% הכל הטוב והאמיתי, מאיזה מילה היא דורשת את זה? אחד. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. המילה אחד, רואים את זה מהגמרא, המילה אחד משמעותה להשיג שהכל, בכל 100% הוא הכל טוב. זה הגמרא אומרת את זה. לכן המילה אחד היא בעצם משמעותה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה אחדות אחת הכל לטובה. ואין עוד מלבדו ואין מציאות אחרת שזה לא הכל לטובה. וזה אנחנו בעצם צריכים לכוון בקריאת שמע. שאנחנו אומרים, השם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה טוב מאוד לעשות את זה, אחרי שאומרים קריאת שמע, או בסוף המילה אחד, לחשוב במחשבה, כל מה שהשם עושה,
אפשר גם להוסיף בזה, עושה, יוצר, בורא, מאציל ומהווה, כל מדרגות הבריאה, הכל לטובה. בגלל שכל מצווה יש לה כוח רוחני, זה מצווה, זה לא איזשהו משהו, עצה פשוטה, אלא כל עצה, בעצם זה עולמות שלמים עומדים עליה, ובפרט שמע ישראל, שזה כל מצוות הייחוד והאמונה. ברגע שאדם אומר את זה ומכוון את הכוונה הזאת, אנחנו ממשיכים על עצמנו כוח להכיר שהשם אחד. לכן, האדם צריך להגיד את זה פעמיים ביום, ביום ובלילה. למה ביום ובלילה? בתחילת היום ובתחילת הלילה. למה? כתוב, אנחנו אומרים בבוקר, שהשם מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מעשה בראשית? שאנחנו אומרים בטובו מחדש כל יום מעשה בראשית. מה זה מעשה בראשית? מה? שמש בירח. כל הבריאה, ואומר רבנו הרי קדוש, שהמעשה בראשית זה לברוא צמצומים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. פסוק ראשון. פסוק שני, מה הוא? בארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. כל יום ברור השם יש בריאה מיוחדת לתוהו ובוהו של היום וחושך על פני תהום של היום הזה. לכן, לפני שמתחיל היום, בבוקר, תגיד שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. השם, כל מה שאתה עושה, הכל לטובה. בשביל מה? שכל ה-12 שעות הקרובות נדע שהכל לטובה. אבל זה מועיל רק עד השקיעה. מיד באה השקיעה, לילה, יום חדש, לילה עת חדשה, מתחילים צמצומים חדשים. תגיד קריאת שמע בשביל הלילה, שכל הצמצומים של הלילה. מיד בבוקר תגיד עוד פעם קריאת שמע. למה? כדי לקבל כוח לצמצומים של היום. הקריאת שמע של אתמול לא מועילה לצמצומים של היום, היא מועילה לצמצומים של אתמול. זה קצת אמרנו עם חיוך עם הדבר, קצת בבדיחותה, אבל באמת בעומק הדבר זה מאוד אמיתי, שכל הכוונה של קריאת שמע זה להמשיך על עצמנו כוח, להמשיך על עצמנו כוח, לראות שהשם אחד. כל הכוח של האויבים, הסונים, הלוחמים בתורה, המלאקים, הכל זה בא ברגע שעדיין אנחנו לא יודעים שהשם אחד. כשאדם זוכה לדעת שהשם אחד, מתבטלים כל סוניו ואויביו נופלים לפניו. מה? עכשיו כוח. אז עוד נקודה נגיד בזה. כתוב, שדוד המלך בא להילחם בגוליית, גוליית היה קליפה מאוד גדולה, מחרף מערכות ישראל, הוא ביזה את הקדושה, את הקדוש ברוך הוא, את התורה, את עם ישראל כידוע, והראו, עם ישראל פחדו ממנו פחד עצום, למה הם פחדו ממנו פחד עצום? זה לא בגלל שהוא היה איש שרירי, בגלל שהם ראו את הגודל האחיזה שלו בתומה ובקליפה, היה קליפה רצינית מאוד גוליית, זה לא היה דבר פשוט, שדוד המלך בא והוא שמע את זה, הוא אמר, אני רוצה להילחם איתו, נכון? מה הוא עשה? מה עשה דוד המלך? הוציא רוגטקה, הוא היה יודע טוב איזה. דוד המלך, כל המלחמות שלו היו רק ברוגטקה. מה? קלה, כן. ואז כתוב שהיו לו 5 אבנים. תמיד היה לו, זה היה התחמושת שלו. 5 אבנים, בא דוב, מוציא, הורג את הדוב. בא אריה, גם את הדוב וגם את הארי, כעבדך. אז דוד המלך, השיטה שלו הייתה להילחם או בידיים, או עם קלה או רוגטקה. ככה דוד המלך היה נלחם, בא דוב רב איתו בידיים, בא אריה נלחם איתו בידיים, רק 4 עוד אריה ירה בו כבר אבן, אומר כמה אני יכול ללחם איתם בידיים, צריך לראות בהם אבנים. כתוב במדרש שדוד המלך היו 5 אבנים, לקח את כל 5 אבנים, אז הכל הפך להיות אבן אחת, ירה בגוליית, הרג את גוליית, פגע לו בבצח והרג אותו, כל המעשה. אומר הזוהר הקדוש, מה זה 5 אבנים האלה שנהיו אבן אחת, מה הכוונה? שימו לב, אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך היה מאוד מקפיד על קריאת שמע. על מה הוא היה מקפיד? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם. כמה זה? 5. מה עוד חסר לנו? 1. הכל נהיה 1. כל 5 אבנים נהיו אבן אחת והרגו את גוליית. אומר הזוהר הקדוש, שכל הכוח של דוד המלך להילחם נגד גוליית, נגד הכפירה, נגד התומה הזאת היה, שהיה מקפיד על קריאת שמע. דוד המלך, מה, וכל השאר הצדיקים בעם ישראל, ישי וכל הצדיקים לא הקפידו על קריאת שמע? יש יהודי ירא שמיים שלא מקפיד על קריאת שמע? ודאי שכן. אלא דוד המלך היה לו עבודה מיוחדת בזה. מה הייתה העבודה המיוחדת שלו? להגיד אחד ולכוון השם, כל מה שאתה עושה לי הכל לטובה. איזה ביזיונות עברו עליו, כמה צמצומים, כמה הסתרות פנים עברו על דוד המלך. היה, הוא נקרא אדון מרא דביזיונות. כתוב בגמרא במסכת בבא מציע דף נ"ט, דוד המלך ישב ולמד תורה ושאלו אותו, שאלו את דוד המלך בציניות, בלעג, דוד המלך מה דינו של הבעל אשת איש?
אמר לו בחניקה, בחנק, הוא בא לחיי העולם הבא. המלבין פני חברו ברבים לא בא לעולם הבא. אומרת הגמרא ככה, אמר להם דוד המלך, אם תחתכו לי את הבשר, תראו שאין פה טיפת דם. מרוב הביזיונות שביזו אותי, לא נשאר לי דמים בגוף. ככה הגמרא אומרת, אמר להם דוד המלך, שכבר אין לו דמים מרוב הביזיונות, מרוב השפיכות דמים שביזו אותו. וכל זה, דוד המלך זה מלכה משיחה. למה? כי כל הצמצומים, כל ההסתרות, הכל, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אתה עושה, יוצר, בורא, מאציל ומעבד כל הבריאה לטובה. והיה כל יום מכוון את הכוונה הזאת, מזה הוא קיבל את הכוח, אביגיל אמרה לו, מלחמות השם נלחם אדוני. והכל זה מלחמות השם. בזכות מה? בזכות שמע ישראל. אז מכאן לומדים כלל, ויסוד מאוד גדול, שהאדם מקבל כוח גדול מאוד ממצוות קריאת שמע. לבטל, לקבל את הכוח, לראות איך הכל לטובה. וכל המעלה של האדם זה, כמה שאדם זוכה יותר לראות שהכל לטובה. יתר על כן, כמעט כל התיקון של הדור שלנו עומד דווקא לנקודה הזאת. לכן אנחנו רואים, באמת זה פלא, ההנהגה של הדור שלנו היא פלאית. רואים, אין אדם שאין לו, הוא לא סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. אף אחד לא מבין בכלל מה קורה איתו. זה מטלטלים את האדם בדור שלנו, זה מקצוות כאלה וקיצוניות כזאת, שלכאורה, אם המקרים של הדור שלנו היו באים למחלקה פסיכיאטרית שלא רחוקה מהקדושה, היו אומרים על כל אחד מהדור שלנו, פסק הלכה פסיכיאטרי, שוגע גמור, חייב אשפוז, או לפחות תרופות חזקות שלא ישתולל ברחובות. בן אדם שעובר עליו כאלה דברים, הוא מסוכן לציבור. אתה לא יכול לדעת איך הוא יגיב מחר. זה שהוא היה שקט היום, זה אולי לא היה לו כוחות. מחר הוא יכול להציל אקדח, להתחיל לראות באנשים, עם כאלה מעברים. ואנחנו רואים, ברוך השם, שזה לא כך. זה לא כך. מדוע? כי הבירור של הדור שלנו זה ממש לעבור קושיות, הסתרות פנים מאוד מאוד גדולות, ולבטל את הכל אל הקדוש ברוך הוא. לבטל את זה. ורואים בחוש, ככל שאדם זוכה יותר לעשות את זה, ככה הוא זוכה יותר לתקן, להתקלל בקדושה. אז זה התחלת המהלך של הבן מלך. התחלת המהלך של הבן מלך, להגיע לתיקון שלו, זה היה מהנקודה הזאת. אני אגיד די בכל רב שכולם ישמעו. שואלים שאלה נכונה. לכאורה, והכי בדורות קודמים לא עברו הסתרות פנים כאלה גדולות וכן הלאה. אבל, אתה צודק, אבל אם כל זה במקום אחר לגמרי. אני אסביר, רוב הדורות, אם נסתכל, איך היו רוב הניסיונות, זה היה דבר ברור, העולם מחולק לשתיים, קדושה וטומאה. ובדרך כלל מי היה נלחם איתנו, מי היה מצייר אותנו, כוחות הטומאה. זה היה מבחוץ, זה קשיים, גלויות, הריגות, התמודדויות, אבל היה מאוד ברור הגבול. פה זה קדושה, פה זה כוחות הטומאה. ואילו בדור שלנו, הגלות היא אחרת. היא הגלות בתוך האדם עצמו. האדם בעצמו, א', אנחנו הרבה יותר רגישים, מבחינת הנפש, ודבר שני, זה הקושי הגדול הוא, שלכאורה, האויבים שלנו, אויבי איש, אנשי ביתו. ואנשי ביתו זה לא רק אשתו וילדיו, זה גם הנפש שלו בעצמו. לכן זה מהות אחרת של גלות. נכון, שבוודאי שהיה, כל הדורות, עם ישראל עבר תמיד איסורים וכן הלאה, זה כל הגלויות. אבל זה מהבחינה הזאת, שבתוך הנפש של האדם, בתוך האדם המלחמות, או בתוך ביתו, זה דבר חדש. זה מהות חדשה של צמצום, וזה יותר קשה. לעבור את זה בעומק עומק הנפש, זה מאוד מאוד קשה הדבר הזה. אז הבן מלך, שרבנו מרמז פה בכל התהליך למעשה, בכל השתלשלות התיקון של האדם. אז ההתחלה של הבירור זה, שהוא בקושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מבין מה השם רוצה. ואז הוא מורד, כי כל אדם גם חייב לעבור בחינה של מרד. זה מציאות. לכל אדם יש לו איזה שלב שהוא מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. מידת המרד יכולה להיות מאוד שונה מאדם לאדם. הדור שלנו ברוך השם שמורדים זה מורדים עד הסוף. הולכים לשיגונות הכי גדולים בעולם. בשורש הפנימי זה כמו שהרבנו אומר, זה הכל מרד. אבל בשלב מסוים הרבנו מספר ככה. הבן מלך האמיתי יום אחד ישב,
אחרי ששנים הוא חי חיים של הפקרות, אז רבנו אומר ככה, נשים לב אחר, רבנו אומר את זה, והתיישב בדעתו, עד רבה, אם כן שהשם יתברך יכול לעשות כזאת, האם ייתכן מה שעשיתי, וכך ראוי היה לי להתנהג, פתאום בא לו ערעור של תשובה, אחרי שהוא מרד והלך נגד הקדוש ברוך הוא, כי הוא בעצם טוען כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, יום אחד פתאום הוא מרגיש, יכול להיות שאני טעיתי, אולי מה, אם השם עשה לי כזה דבר, לא, אני לא יכול ללמד עליו זכות, שבכל אופן אולי, אז אני לא מבין, אבל הכל לטובה, בכל זאת יש בזה משהו טוב. המחשבה הזאת למעשה, זה סייעתא דשמיא, זה משמיים משפיעים את זה לאדם, כדי שיתחיל להתעורר בתשובה, ובאמת מהמחשבה הזאת אדם מתחיל להתעורר בתשובה. אז אם נתבונן בעומק הדבר הזה, מתי הוא מתחיל את המהלך של התשובה שלו, הבן מלך האמיתי? ברגע שהוא מתחיל לחשוב ולהתבונן בזה, שאם כך, אז אם עובר עליי כאלה דברים, וכאלה מהפכות, ואני מגרשים אותי, ואני לא מבין מה רוצים ממני, אולי בכל אופן יש פה איזה משהו נסתר, שהקדוש ברוך הוא בכל זאת בסדר בזה, והיה לי ראוי ככה להתנהג, ברגע שעובר את המחשבה הזאת, מפה מתחיל התשובה. מפה מתחיל מהלך חדש בעצם בתיקון של הבן מלך האמיתי. כי רואים מפה שיסוד התשובה והתיקון, השינוי של האדם זה, שהאדם מתחיל להתבונן, בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולקבל ולהבין שהשם טוב למרות כל מה שעובר עליי. ובאמת, זה מדי פעם בפעם, אנחנו צריכים כל פעם לחזור ולהתחבר עם הנקודה הזאת. כי כל המהלכים הם חוזרים. זה כמו השנה שהיא חוזרת, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, עוד שנה, עוד פעם זה יהיה. כך גם בחיים שלנו המהלכים הם חוזרים עליהם. חוזרים. ואנחנו צריכים מדי פעם בפעם להתעורר על הנקודה הזאת, לעשות תשובה על זה שכעסנו על הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם עושה תשובה על הכעסים שהוא כעס על הקדוש ברוך הוא, מיד מתחיל מהלך חדש אצל האדם. ומביאים אותנו, מביאים אותנו כל פעם לנקודת בירור הזה. בירור הזה. ואז כשהוא חושב את כל זה, אז יום אחד חלם חלום, ואמרו לו בחלום שבמקום פלוני יש יריד, וילך לשם. ומה שיציעו לו עבודה, שיקבל על עצמו. בהתחלה הוא לא שם לב לזה, זה חזר עוד כמה פעמים, עד שהוא הבין שזה אמת, והוא הלך לאותו יריד. הלך לאותו יריד, ובא אליו, איך שהוא הגיע ליריד, הגיע אליו סוחר, ואמר לו, רצונך להסתכר באיזה עבדות? אמר לו, כן. אמר לו, אני צריך להוליך בהמות. אתה מוכן להוליך לי להיות רועה של הבהמות שלי? אמר לו, כן. ושכר אותו, והתחיל לשמש עמו. וראה שהסוחר, פתאום הוא ראה שהסוחר, הוא אדם מאוד מאוד קשה, עד כדי אכזריות. עד שהוא התחיל לפחד מהסוחר. ורבנו אומר ככה, והסוחר היה רוכב על סוס והלך אצלם. והסוחר היה רוכב באכזריות, וכנגדו היה באכזריות יותר מאוד. והיה מתפחד מאוד מאוד מן הסוחר, שפן יקה אותו ויהרוג אותו. עכשיו הסוחר הזה. הוא קיבל, הרי קיבל בעצם, בחלום אמרו לו, תקבל על עצמך, איזה עבודה שיתנו לך, תקבל. הוא הלך וקיבל את העבודה הזאת, והוא קיבל עבודה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה, שהוא מפחד פחד העצום מהדבר הזה. ואז שתי בהמות, הוא היה רואה בהמות, שתי בהמות ברחו ממנו. וזה בהמשך הסיפור. הרבנו פה אומר דבר מאוד מאוד עמוק. מלמד אותנו יסוד, זה יסוד שני. כשאדם מתחיל להתעורר בתשובה, אדם מתחיל לחזור בתשובה, אנחנו רואים הרבה פעמים ואנחנו עוברים קשיים מאוד מאוד גדולים, מבית ומבחוץ. זה בין מה שקורה לנו בתוכנו, בין במשפחה, בין בפרנסה, בין בעבודה. אדם עובר קשיים מאוד גדולים. כשאנחנו עוברים את הקשיים האלה, הרבה פעמים, מה אנחנו רוצים לעשות עם הקשיים האלה? רוצים לברוח משם. יש בעיה בבית, גם אם לא בורחים, אבל אדם רוצה לברוח. אדם רוצה לברוח מעצמו. אז איך אדם יכול לברוח מעצמו? יש דרכים היום, יש שיטות מודרניות, איך לברוח מעצמו. לוקחים איזה כדור ועולים לאיזשהו מקום שם אדם לא פוגש את עצמו. אדם קשה לו בבית, רוצה לברוח מהבית. אדם קשה לו בעבודה, רוצה לברוח. מדוע? כי יש קשיים, אנחנו מתמודדים עם קשיים מאוד גדולים. רבנו אומר, בסיפור אומר, שאמרו לו בחלום, קבל על עצמך את העבדות הזאת. מה שיציעו לך, קבל על עצמך. כתוב, יש זוהר, שאומר בפרשת וירא,
כן, בפרשת וירא, עם אברהם אבינו, כתוב שבשעה ששרה גירשה את הגר, אז התגלה לה המלאך, ואמר לה, המלאך אמר להגר, שובי לגבירתך, והתעני תחת ידה. אומר הזוהר הקדוש, מה הסוד של הדבר? אומר הסוד של הדבר זה, המלאך אומר לכל בעל תשובה, שרוצה לברוח מהתשובה, ממי הוא רוצה לברוח? מהגבירה. מי זאת הגבירה? זה השכינה. השכינה עכשיו כרגע מנהיגה את הבעל תשובה עם דינים, עם קשיים, עם התמודדויות. הבעל תשובה רוצה לברוח, לפעמים בורח. הוא מתגלה לו מלאך ואומר לו, שובי לגבירתך, לנשמה של הבעל תשובה. תשובי לשכינה, להנהגה של השכינה, תקבלי על עצמך את ההנהגה הזאת. והתעני תחת ידה. למה? כי זה טובתך וזה תיקונך. אז המלאך משמיים זה כוח רוחני. זה יכול להתגלות אצלנו בנקודה בלב. לא למרוד, לא למרוד בהנהגה. לא להחריב את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה הנקודה הזאת שהאדם רוצה הרבה פעמים מצד המצוקה שעוברת עליו. הוא רוצה להחריב את כל המציאות. הנפש קשה לה במצוקה הזאת. מה אנחנו רוצים הרבה פעמים לעשות? לקחת את הכל, כמו איזה קליקר חרסינה, להרים אותו ולשבור אותו כמה שיותר חלקים. מחפשים איזה בטון, רצפת בטון, שיתנפץ להרבה חלקים. רק זה, לשכוח את הכל. אז באמת, באמת, הנשמות של הדור שלנו זה לא נשמות פשוטות. זה נשמות עם כוחות גדולים מאוד. באמת, איך אנחנו לא מחריבים את המציאות כל יום? זה באמת שאלה גדולה. איך באמת אנחנו לא מחריבים את המציאות? נכון, יש משברים, יש שינויים, אבל באופן למה שאנחנו רוצים לעשות, או מה שעובר בתוכנו, אנחנו כבר היינו עושים איזה מחנה השמדה קטן, חלקי, להשמיד כמה נשמות, לבארות, להביא אותם לתיקונם הנצחי, מרוב המצוקה שעוברת עלינו. מאיפה אנחנו מקבלים את הכוח לא לשבור את כל דבר, כל המציאות לרסיסים, ולא להתחיל לראות באנשים? מאיפה אנחנו מקבלים את הכוח? זה הכוח של המלאך. המלאך זה כוח רוחני שמדבר לנו בתוך הנשמה ואומר לנו, שובי לגבירתך, להנהגה של השכינה, קבלי על עצמך להתענות תחת ידה. למה? כי זה המלאך מגלה לנו שזה טובתנו הנצחית, ואין אחד מאיתנו שלא רוצה לפחות פעם פעמיים בשבוע לשבור את כל המציאות שהוא בה נמצא, לא משנה מצד מה. הכאב, הצער, וזה הצער, אומר אבנו, לחלום שאמר לו, קבל על עצמך כל עבדות, זה בעצם משמיים מגלים לאדם, יהיה זמן שאתה חייב להיות בבחינת עבד עברי. זה הפרשת השבוע, בפרשת משפטים. לכן, כל משפטי התורה, זה לכאורה קושייה. לא, עכשיו, יתרו היה בשבת, עכשיו משפטים. עכשיו, משפטים זה למעשה מתחיל כל דיני התורה. כל הדינים בין אדם לחברו, הכל מתחיל. שימו לב, כל התורה, כל דיני התורה, מאיפה מתחילים? פרשת משפטים. פרשת משפטים, מאיפה מתחילים? עבד עברי. לכאורה, מדוע התורה התחילה דווקא מזה, דווקא התחילה מדיני עבד עברי, שזה לא כל כך, בדורות שלנו זה בכלל לא מצוי. עבד עברי זה מצוי. עבד עברי זה דבר מאוד מצוי. זה העבדות, העבדות שאנחנו צריכים לקבל. כל התחלת התיקון והתשובה זה לדעת שאנחנו צריכים לעבור זמן מסוים של עבד עברי. העבד העברי זה בעצם שיש לנו קטנות הדעת, אנחנו לא מבינים מה רוצים איתנו, רק אנחנו מרגישים שמתעללים בנו. וזה באמת נכון, זה עבדות. וצריך לדעת, כן, צריך לקבל את זה על עצמנו. למה? כי זה תיקון מאוד גדול. לכן עבד עברי זה גימטריה נחש ומשיח. זה 358. זה לתקן את כן. מבחינה ש... מה? כן, אתה. בוא נעשה חשבון. ב-2 ו-6. 358. נחש משיח. אז כי הבחינה של העבד עברי זה התחלת התיקון להפוך את ההנהגה, מציאות הנחש למשיח. העבד עברי. וכל אחד. אז יש זוהר ידוע, זוהר משפטים. פרשת משפטים. זה נקרא סבא דה משפטים. כל הגלגולים, כל שדות הגלגול התגלו בזוהר הזה, בסבא דה משפטים. ואז הוא מסביר שכל יהודי חייב לעבור לפי בחינתו, לפי עניינו, את העניין של העבד עברי. זה, העבדות היא מתקנת משהו בשורש הנשמה של האדם. התיקון זה בתוך העבדות הזאת, זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה להסכים איתו, להסכים איתו בתוך הקושי הזה. וזה המלאך אומר להגר, לנשמה היהודית, שובי אל גבירתך, תשובי להנהגה של השכינה והתעני תחת ידה, קבלי על עצמך את העינוי הזה. יום אחד זה ייפסק, זה לא לעולם יריב השם, זה לא נצחי חס ושלום, אבל תקופה מסוימת של עבדות כל אדם חייב לעבור. וברוך השם, אני חושב שאנחנו מרגישים את זה טוב מאוד בדור שלנו, את העבד עברי.
את הבירור הזה של העבד עברי. אז רבנו אומר שהוא קיבל על עצמו את הדבר הזה. הוא קיבל על עצמו כי בסופו של דבר הנשמה היהודית יודעת מה טוב לה. אז משם אנחנו מגלים את הכוח. כי אם המלאך לא היה אומר לנו, אנחנו היינו מרביצים לאנשים. במקרה הדין אני מקבל. אם לא היה איזה כוח רוחני שאומר לנו להסכים עם המציאות הזאת, אנחנו לא היינו יכולים, באמת לא היינו יכולים לקבל את זה. לא היינו יכולים להסכים את זה בשום פנים ואופן. אז זה מה שהוא אומר לו, זה מה שהוא אומר לו פה. בחלום אמרו לו. לאחר מכן, הבן אומר, אחרי שהוא קיבל לעצמו את העבדות הזאת, הבהמות רדפו, ברחו ממנו, שתי בהמות ברחו ממנו. ואז הוא אמר, אם אני לא אחזיר לסוחר האכזר הזה, את שתי הבהמות הוא יהרוג אותי. והם ברחו לתוך היער, אז הוא רדף אחריהם לתוך היער, והוא ראה אותם עומדות. הוא התקרב אליהם, לתפוס אותם, הם ברחו עוד יותר. וכך עוברים ימים, חודשים ושנים, הוא רודף אחרי הבהמות, וכל פעם שהוא מתקרב אליהם, הם בורחים עוד קצת. עד שיום אחד, יום אחד הוא פגש ביער, הוא פגש אדם ביער, ושאל אותו, הוא שאל את האדם, אדם היער שאל אותו, מי אתה? איך הגעת לפה? אז הוא אמר לו, אני בן אדם, מחפש את הבהמות שלי. אז האדם היער, כך הוא נקרא, רבנו קורא לזה אדם היער. אדם היער אמר לו, אני ואבותיי גדלנו פה ביער, ומעולם לא הגיע לפה אדם. אז הוא מאוד ניבל, הוא אמר, רגע, הוא אומר שמעולם לא הגיע לפה אדם, אז הוא לא אדם. הוא אומר שהוא גר פה, הוא גדל פה, זה כבר משפחתי פה, אבל הוא אומר שבן אדם לא נמצא פה, אז אם כך הוא לא בן אדם, אומר לו. אבל אז הוא ניבל ממנו, אז הוא אומר, בכל אופן הוא ראה, שהוא לא עושה לו שום דבר, והוא מקרב אותו, אז הוא הרגיע אותו קצת. אדם היה, הרגיע את הבן מלך, הרגיע אותו קצת. אז אמר לו, הוא שוב פעם שאל אותו, מה אתה עושה כאן? אדם היה שואל את הבן מלך. אז הוא אמר לו, שהוא סיפר לו את כל הסיפור, שיש לו, הוא אחראי על שתי בהמות, והם בורחים ממנו כל פעם. אז אמר לו, אדם היה, חדל לך לרדוף אחרי האבונות, אין זה בהמות כלל. רק האבונות שלך מולכים אותך, כך, די לך, כבר קיבלת את שלך, היינו, העונש שלך כבר קיבלת, ואתה חדל מלרדופם עוד, בוא עימי ותבוא לכל מה שיעוט לך. פה זה עוד שלב. עכשיו, כל הרדיפה אחרי הבהמות, אנחנו רואים פה עוד שלב. אמרנו, דבר אחד זה שאדם צריך לקבל על עצמו עבדות. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, שרבנו רומז פה, רודפים, הוא רודף אחרי הבהמות. ואז אדם היה מגלה לו, זה בכלל לא בהמות. זה הכל זה האבונות שלך. מה הכוונה? מה עומק העניין הזה שאדם הוא רודף אחרי הבהמות? יש כדבר שנקרא מהנפש הבהמית, מקום הנפש הבהמית זה בכבד. זה החלוקה היא כך. הנשמה במוח, הרוח בלב, והנפש הבהמית נמצאת בכבד. רבנו אריה הקדוש אומר, אמנם הנפש הבהמית היא בכבד, אבל היא מאירה. היא ממשיכה רוח, היא מנשבת רוח על הלב. אז בעצם המלחמה של האדם זה מי שולט על הלב. האם הנשמה שיודעת מהקדוש ברוך הוא ומהאמת והתורה, היא מאירה את הלב, ואז הלב למעשה מציית לנשמה, מציית לקדוש ברוך הוא, או שהאדם היהודי חי על פי מה שהנפש הבהמית, הכבד, מנשב על הלב. זה בעצם המלחמה שלנו. מי שולט בעצם על הלב? כשהנשמה מאירה על הלב, וגם הכבד מאיר ללב. אולי הכבד יותר נכון להגיד מחשיך את הלב, אבל הוא משיך הרגשות ללב, הכוונה. זה בעצם, העומק הדבר זה, מציאות האדם זה, פעולת האדם זה מה שאדם מרגיש בלב. לכן חז"ל אומרים, מי זה מלך האיברים? הלב הוא מלך האיברים. לכאורה למה לא המוח הוא מלך האיברים? המוח לכאורה זה יותר גבוה מהלב. אבל החז"ל מגלים לנו יסוד מאוד גדול. האדם מתנהג על פי מה שהוא מרגיש בליבו. לא על פי מה שאדם יודע בשכלו, אלא על פי מה שאדם יודע בליבו. לכן יש מלחמה. הנפש הבהמית זה הבן שפחה יושבים בכבד. וכל הזמן משדרים לכבד, ללב. בוא תרגיש ותרצה ותחשוף למה שאני רוצה. העולם הזה. הנשמה מצד שני, היא משדרת ללב, יש את השם, יש את האמת, יש רוחניות בעולם. המלחמה זה למעשה מי שולט על הלב. מי שולט על הלב. כשאדם משתחרר, אדם חוזר בתשובה, אדם כבר יודע את האמת, חוזר בתשובה,
עדיין יש עוד הרבה זמן, זה שנים, שהכבד, זה הנפש הבהמית, ממשיכה רוח על הלב. מה זה הרוח הזה על הלב? היא נותנת בלב האדם רגשות ורצונות וגעגועים אל הנפש הבהמית. ואז בגלל שיש את הרצונות ואת הכיסופים עדיין לנפש הבהמית מצד הכבד, אדם עדיין אנחנו מתבלבלים בעולם, אנחנו רצים עוד הרבה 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 מרוצים פה בעולם. הרבה פעמים שאדם מרגיש אני חייב כסף, אני חייב להצליח, חייב לעשות את זה, זה הכל בא מנשיבת הרוח של הכבד על הלב. זה הכל בעצם, תשימו לב, אצל רוב הבעלי תשובה, רוב הבעלי תשובה כמעט כל המרוצים של העולם הזה זה לא מצליחים, אם זה בפרנסה, אם זה בזה, לא משהו לא לעשות את זה, כי צריך לעשות השתדלות, אבל תשימו לב שבדרך כלל זה לא מצליח, או מה כבר לא מצליח, יש לאדם את הפרנסה שלו, אבל תמיד זה בקושי, וזה בהתמודדויות מאוד גדולות, הרבה פעמים בעוגמת נפש מאוד גדולה, מדוע? כי באמת לא מבורר עדיין בלב שלנו, לא מבורר באמת את נקודת האמת, הנפש הבהמית עדיין מנשבת את הרוח שלה על, על הלב שלנו, ומה זאת אומרת שהיא מנשבת את, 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 את הרוח שלה? עכשיו, למשל, אם ניקח את זה בתחום הפרנסה, לפי האמת, אדם צריך להשתדל בפרנסה. אם אדם במדרגה רוחנית, שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא, שזה יכול להיות, אבל זה מדרגה גבוהה. אדם אומר, אני יושב לומד, השם ייתן לי כבר את הפרנסה. יש כזה דבר. אבל רוב העולם זה לא כך. לכן, אין בעיה שאדם יעשה השתדלות בפרנסה. אבל אם זה בא מצד הנשמה, אז אדם בא ברגיעות, בשלוות הנפש, הוא יודע יש בורא לעולם, יש הנהגה, מה אני צריך להיות במתחים ולהיכנס לתחרויות ולהתמודדות ולמאבקים, הוא מנהיג, אין עוד מלבדו, אני עשיתי השתדלות, אני מתפלל אליו, מה שהוא יוצא הוא ייתן, אז אדם יש לו יישוב הדת, יש לו שלוות הנפש, אבל בשעה שהנושא, שזה בא מצד הנפש הבהמית שנושבת לנו בתוך הלב, אז האדם כולו במתחים, בעצבים, בכעס, בדאגות כל היום, ועובד מאוד קשה, ושובר, נשברים לו הכלים. מאיפה זה בא? לא מהמצב הכספי. זו השאלה מאיפה זה, מאיפה ההשתדלות באה? האם מהנשמה שבמוח או מהנפש הבהמית? הנפש הבהמית היא כולה עצבים וכעס והקפדות, כי הכל תלוי בו. אם הוא לא ילחם, היום הייתי באיזשהו עסק, יש לי שם קרוב משפחה בתוך העסק הזה. הוא אומר לי, והוא ברוך השם, הוא בן אדם מאוד מאמין, מאוד ירא שמיים, אבל הבעל הבית שלו, הבוס שלו, זה לא הבעל הבית, זה הבוס שלו, מנהל עבודה, אדם מאוד רחוק מאמונה, מסכן, לא זה. הוא אומר, הקרוב משפחה שלי אומר לי, הוא כל היום רק צועק, רק מקפיד, רק כעסים, הוא אומר, זה לא עוזר בכלל לעבודה, בכלל זה לא עוזר שום דבר, אבל הוא כל היום חושב שיש לו ציווי אלוקי, ואם הוא לא יצעק ויחס ויהיה באמת הרבה עצבים, העבודה לא תצליח. ברור, אבל בוא ננסה להבין למה הוא במצב הזה. כי הוא מקבל את הדרך של ההשתדלות בפרנסה, זה בא מצד הנפש הבהמית. זה מכניס דמיונות באדם. זה יוצא לו בכלל מציאות בכלל לא אמיתית. כעס, הקפדה, צעקות יצליחו את העבודה. זה הנפש הבהמית משדרת את זה ללב. אם הוא היה פועל מצד הנשמה, מצד המוח, הוא יודע, אדרבה, קצת חיוך, קצת מצב רוח, להגיד קצת תודה לקדוש ברוך הוא, לחייך אל העובדים, זה יצליח הרבה יותר, ברור שזה יצליח הרבה יותר, אבל השאלה מאיפה זה בא, זה רבנו אומר, גם אחרי שאדם כבר יודע את האמת, וחוזר בתשובה, עדיין יש עוד הרבה זמן שהנפש הבהמית משדרת את השידורים שלה ללב, זה, היא מאירה, מנשבת את הרוח שלה בתוך הלב. לכן הפעולה שלנו בתוך העולם הזה עוד מלווה בדמיונות. עד שמגיע שלב שאדם היה, נראה את זה בשבוע הבא, זה הצדיק, מגלה לנו, אומר, חדל לך לרדוף בעצבים כאלה אחרי הבהמות. זה הכל הבנות שלך. זה הכל עדיין כוח הנפש הבהמית שפועלת על הלב. יש שבוע הבא. מה? יש שבוע הבא. בעזרת השם. ועל זה כתוב בתורה, על זה כתוב בתורה, הייתי איזה פירוש נפלא מאוד, אמרנו הנפש הבהמית מקורה בכבד, והלב זה הרוח. הקדוש ברוך אומר למשה רבנו על פרעה, כי כבד לב פרעה. מה זה כבד לב פרעה? פרעה זה שורש הנפש הבהמית בעולם. כל הפעולה שלו, הקדוש ברוך הוא מגלה לו סוד, כל הפעולה שלו זה מהכבד שנושב על הלב, כבד לב פרעה, כל הלב שלו זה הכבד שלו, לכן הוא כולו תאוות של העולם הזה. מה אומר פרעה? מפה אפשר ללמוד, מה אומר פרעה? תכבד העבודה לאנשים ואל ישו בדברי שקר. מה זה דברי שקר? זה הדברים של משה רבנו.
על זה פרו אומר, מה שהצדיק אומר, תתבודד, תקבל את הכל בשמחה, באהבה, ביישוב הדעת, פרו מתעצם, הנפש הבאמית בכבד מתעצמת ואומרת, תעבדו יותר קשה כדי לא להקשיב לצדיק. זה מהלכים שעוברים בתוכנו. לכן יש רדיפה, הוא כל כך רודף אחרי האבונות. הבן מלך האמיתי רודף אחרי הבהמות, ואז הצדיק מגלה לו, אחרי שחייבים לעבור את זה. כי כל פעם שעוברים את זה, הצער והצעקה על הקדוש ברוך הוא, מתוך המציאות הזאת, היא כל פעם מתקנת עוד איזושהי בחינה בנפש הבהמית, בכבד. עד שיום אחד הצדיק אומר לאדם, זהו, חדל לך מרדוף אחרי הבהמות, זה האבונות שלך, זה הכל הנפש הבהמית, בוא איתי לכל מה שיעוט לך. למעשה, מהשלב הזה, עכשיו זה מתחיל דרך חדשה אצל הבן מלך האמיתי. זה עוד שלב של בירור, זה כבר בירור אחר לגמרי. נראה את זה בעזרת השם בשבוע הבא. אבל שתי נקודות מה שראינו, זה שדבר ראשון, אדם צריך לדעת, יש זמן שצריך לקבל עבדות. זה דבר אחד, וזה לא נעים. בד בבד גם, יש פה גם מציאות של הנפש הבהמית, זה עומק העניין של הנפש הבהמית, ואת שתי הדברים האלה אנחנו חייבים לעבור. חייבים לעבור. אחד הדברים זה, בתוך המצב הזה, כשעוברים את המצב הזה, וכולנו עוברים את זה, להשתדל מאוד לא להרביץ. כי האדם מחפש בשביל זה להרביץ לו, הוא רוצה לפרק את העצבים, כל מה שקורה לו, לתפוס מישהו, ולהשתדל לא להרביץ. זה...